היום זה יום 15 שאני אוכל חלב כל יום עד שהאלרגיה שלי נעלמת. אני מרגיש שכל יום ויום אני פחות ופחות רגיש לזה, וזו פשוט הרגשה מעולה. וואו וואו וואו. אני עדיין לא מאמין שאני מת אשכרה אוכל חלב, שזה כמו האויב המושבע שלי מגיל 0. זה פשוט משוגע מבחינתי, ואני ממש מודה לכם על כל התמיכה. אז יאללה, כרגיל, צ'ירס. זה בכלל לא טעים, אבל התגובות שלכם פשוט נתנו לי כל כך הרבה דרייב ומוטיבציה להמשיך עם זה, ואני באמת מאוד מעריך את זה. אפילו אנשים שעברו את התהליך הזה שלחו להודות בפרטי, ואני לא מאמין על כמות התמיכה. אני באמת ממש מעריך את זה, ותעקבו לעוד מלא סרטונים מגניבים, כי הולך להיות הרבה יותר מרק זה. החלב עושה טיפה לא נעים בגרון, אז אני אוכל איזה משהו קפוא. זה ממש מקל. אני חושב שאני באמת מתקדם. כל יום ההרגשה הזאת בפה היא פחות ופחות זמן, שזה ממש מעולה, ואני ממש שמח לגבי זה.